בטח, מה? על ענף הענן נבלבו נעוריי, צחקתי כנגד הרוח. אני הוא העץ ממקור שורשיי, צמחתי ירוק ובטוח. בקיץ של 1970 טיפסתי לשם פעם ראשונה 4 קומות האלה למעלה, ושמוליק בתחתונים השמיע לי את הבלדה לעוזר קיבוץ שהוא הלחין, ותכף אני אהבתי אותו ואהבתי את השיר ואת הבית. אז הייתה שם מרפסת פתוחה כזאת, והים היה קרוב אליך, לא היה מלונות ממול. משם אורי זוהר הביט וקרא לשלישייה שנולדה שם על המרפסת החלונות הגבוהים. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב. שמוליק היה פרא אדם רגיש, הייתה בו רוח חופש אמיתית שקסמה לי, הייתה בו מרדנות וחוסר התחשבות במוסכמות שלפעמים לא ידע מעצורים. פה ושם גם שילם מחיר על ההתנגשות החזיתית הזאת עם הסדר החברתי. מאז אני חושב שהתחברנו ואנחנו כותבים ועובדים ביחד שנים ארוכות. באוויר החופשי אין בי פחד. יש לך את תפקיר את עצמי לרוח כמו שתיקנו, כן? יש. לצאת מרחף אל מסע הסיום, שם לאן שהרוח לוקחת, שם לאן שהרוח לוקחת. שלום ידידיי, שורש גזע ענב, עוד מעט ועצה קצת לסוח, כי הלילה